זהו, אישרתם? אז ערב טוב לכל הנמצאות וגם לכל מי שאחר כך יראה אותנו בהקלטה. קודם כל שמי אירה גלאובך. אני אקדים ואומר שאת הזום הזה, את המפגש הזה אנחנו ארגנו ככה במסגרת שבוע שפיות ואור או אתגר האור שאנחנו מקיימות בתוך הארגון שלנו, ואני מייצגת פה בעצם, אני נמצאת פה בשני כובעים, גם כמנהלת בית הספר לנוירוגרפיקה סניף בישראל וגם כמלווה לבריאות טבעית. אז ככה אנחנו מחברים את כל הדברים. אנחנו נמצאים בתקופה, בטח אני לא אגיד איזה שהם משפטים חדשים, אבל כן לי חשוב לציין את זה, אני מאוד מתרגשת כמובן מהמעמד. אנחנו נמצאים בתקופה, נאמרו כל המילים, מוזרה, מאתגרת, לא שפויה, הזויה, כואבת. אנחנו כואבים כל אחד כאב אישי, כאב משפחתי, כאב קהילתי, חברתי, לאומי, בינלאומי, ואולי גם בין דורי, לא אולי בטוח. אני מאמינה שהכאב הזה שלנו כותב את ההיסטוריה, נכתבת כרגע היסטוריה, אנחנו חלק מתקופה שבה נכתבת היסטוריה, ובתוך ההיסטוריה הזאת אנחנו בעצם חיים וצריכים לחיות וצריכים להמשיך לחיות, צריכות להמשיך לחיות, אנחנו נמצאים במשבר. אז ככה אני אישית לקחתי את 4 ילדים שלי ועברתי לכמה ימים, שבועות, אני לא יודעת לכמה זמן, לטביליסי, לעיר מולדתי. אני נמצאת עכשיו בגיאורגיה, אז אני מקווה שהאינטרנט פה יהיה איתנו ולא ייפול. ואני כאן היום רוצה להעביר לכם איזשהו הנחיה, איזשהו שיעור, מצד אחד לאפשר לכולנו ללמוד עוד דרך איך להפיג לחצים וסטרס דרך נוירוגרפיקה, ומצד שני גם לעזור לעצמי איפשהו, כי מאז שאנחנו בעצם לפני שבועיים נכנסנו, יותר משבועיים, שבועיים וחצי כבר נכנסנו לתוך התקופה הזו, לי אישית לא יצא לדבר לא עם הקהילה שלי, לא עם בעצם אל המצלמה. אחד הדברים שלי חשוב לומר לפני שככה נצלול ממש לתוך העשייה עצמה, זה שאני חושבת שחלקנו בחרנו להתמודד בצורה מסוימת בתקופה הזאת עם המשבר, וחלקנו לא בחרנו אלא משהו בתוכנו בחר עבורנו איך להתמודד עם התקופה. ואני רוצה להגיד שכל אחת וכל אחד, אני לא יודעת אם יש לנו פה גברים, אני לא רואה, אבל מי שבמצלמות זה נשים, אז כל אחת וכל אחד, כפי שאתן בסדר. אנחנו המון פעמים מרגישות אשמה, כי אני לא עושה, כי אני כן עושה, כי אני עושה ולא באבל, כי אני ממשיכה את החיים ואני לא רואה חדשות, או כי אני יותר מדי רואה חדשות, כי אני לא אוכלת, כי אני כן אוכלת. כל דבר כזה, מעבר לזה שזה בעצם קשה לנו, אנחנו גם כל הזמן ברגשות אשמה. אז באמת האמונה שלי זה שכל מה שקורה לנו כרגע, ולא משנה באיזו דרך אני בחרתי להתמודד, או בעצם יצא לי להתמודד, אז זה בסדר. וככה אחרי שהוצאתי את זה, את ההקדמה הזאת, אני הולכת להעביר לכם היום שיעור בנוירוגרפיקה. זה לא ממש שיעור, אני לא הולכת ללמד אתכם את השיטה, השיטה היא מאוד עמוקה, מאוד מעניינת. אם קיבלתם פרסום על הוובינר הזה, אז נוירוגרפיקה היא שיטה לאימון עצמי, נמצאת בתפר בין פסיכולוגיה לאדריכלות. מי שבעצם הגה את השיטה שמו פאבל פיסקרוב, הוא גם היה חי בארץ תקופה של 9 שנים, אז ככה הוא מכיר גם אותנו, את הישראלים, את היהודים. ככה, אמא שלו אפילו קבורה בישראל, אח שלו גר בישראל, הוא היום חי בסנט פטרבורג ופועל שם. והשיטה הזאת היא בעצם עוזרת לנו, לאנשים, להתמודד עם אתגרים, ולא רק,
והיום אנחנו נדבר על דרכים, איך אנחנו יכולות, כמה דרכים, אני אראה לכם כמה תרגילים, איך אנחנו בעצם באמצעות דף ועט, או טוש, או כל כלי כתיבה שיש לכם, ואגב כל דף שיש לכם, זה באמת אפשרות בכל מקום להשתמש בשיטה הזאת, איך אנחנו יכולים לחוות רגש שהוא מעכב, רגש לא טוב כמו שאומרים, רגש שלילי בואו נגיד, לעבור אותו, לעבור דרכו, ואו לצאת ממנו ולשנות את החוויה, או להישאר בתוכו, אבל בדרך שהיא יותר מאפשרת לנו בעצם לנשום ולהמשיך את היום יום שלנו, ולא ממש, סליחה על המילה, להיתקע בתוך הסבל. ונכון שקראתי לוובינר הזה התמודדות עם לחץ או הפגת לחץ, אבל זה קשור לכל רגש, זה יכול להיות לחץ, זה יכול להיות סטרס, פחד, כעס, המון רגשות שכרגע התעוררו בנו בשבועיים האחרונים, זה יכול להיות בגידה, נטישה, כל רגש שתוכלו ככה להיזכר שחוויתם בשבועיים וחצי האחרונים, אנחנו יכולים לקחת את התרגילים האלה ואיפשהו לעבוד על הרגשות האלה. אז קודם כל אני אעביר עכשיו מצלמה לדף שעליו אני הולכת להדגים לכם. אתן צריכות בסך הכל איזשהו דף, לא משנה איזה, A4 של המדפסת, מצידי מעטפה, כל דבר שיש לכם בבית, ועט או טוש, אם יש לכם טוש הכי פשוט של ילדים, ותחשבו ככה בינתיים איזה רגש הייתן רוצות להפיג אצלכן. אני כן אבקש לסגור מצלמות, בואו נראה אם אני יכולה לסגור מצלמות. רגע, כן. אני סוגרת מצלמות, בבקשה תכתבו בצ'אט, אני לא אראה את הצ'אט כל הזמן, אני מדי פעם כן אסתכל בצ'אט לראות מה כתבתם, מה שאלתם, ובינתיים נעבור לדף. יופי. הנה, כאן זה הדף שלי, תוכלו לראות מה אני עושה. תראו, הדבר הראשון זה באמת לחשוב על איזה רגש אני רוצה כרגע לעבוד עליו. אישית אני אבחר ברגש כעס, כל אחת מוזמנת לבחור באיזה רגש היא רוצה כרגע להתמקד ולשנות את החוויה, כמובן בהקשר לסיטואציה מסוימת, למצב שבו אנחנו נמצאות. זה יכול להיות מצב של, לא יודעת, מה שאנחנו עכשיו נמצאים, שהוא מצב מתמשך של שבועיים וחצי, שזה הסטרס והלחץ והכעס. זה יכול להיות גם מצב רגעי, איזשהו אירוע שקרה לנו בתקשורת עם מישהו, במשפחה, רבתי עם מישהו, או לא יודעת, הילד הלך בלילה לטייל, ואין לי מושג איפה, אז אני ככה מכניסה את עצמי לסרטים, אז גם הלחץ הזה והסטרס הזה שהוא אירוע מסוים. אני ככה היום רוצה לעבוד באמת על הכעס, היום הרגשתי שקצת אני לא מאוזנת, והמטרה של התרגילים שאנחנו נעשה זה בעצם לאזן את עצמנו בתוך הרגש הזה, או מתוך הרגש, כל אחד תבחרו ככה לעצמכם את הרגש, אכזבה, חוסר אמון, נכון מאוד, כל רגש שתבחרו שהוא כרגע רגש, שוב אני אשתמש במילה שלילי למרות שב-NLP אין דבר כזה, אני לא סיפרתי על עצמי, אני ככה במקצוע קונבנציונלי, מהנדסת אווירונאוטיקה, עובדת בחברה גדולה, מנהלת צוות מהנדסים, והמקצוע האלטרנטיבי שלי זה בעצם NLP ונוירוגרפיקה, אני מורה לנוירוגרפיקה, ואנחנו בארץ מכשירות גם מורות לנוירוגרפיקה. אז בואו ניקח את הכעס הזה, ואני יודעת שכרגע לחלקכם המילה נוירוגרפיקה מעורפלת, אבל באמת זה לא חשוב, חשוב איך בעצם אנחנו עושים את זה תכלס. אז קודם כל אפשר לשמוע גם בקול שלי וגם ככה הדיבור המקוטע שלי שעובר עליי משהו. אנחנו לא, כל אחד שמרגישה משהו בעצם אנחנו חוות את זה בגוף, ברגש, במחשבה, המחשבות שלנו רצות בעצם לאותם הדברים, מדוע אנחנו כועסים או
מאוכזבים או נבגדים או חסרי אונים, כן? אז יש לנו את המחשבות, את הרגשות ואת הגוף. אני במהלך התרגיל אשמח מאוד אם תשימו לב מחשבות, למה בעצם עובר לכם בראש במחשבות, איזה רגש אתם חוות, כי הרגש כל הזמן משתנה, כל הזמן משתנה, ומחשבות, רגש וגוף, התחושה בגוף, בסדר? זה שלושת הדברים שכרגע חשוב לי שתשימו לב. והתרגיל הראשון שאנחנו עושים תמיד לפני שאנחנו מציירים נוירוגרפיקה, כיוון שנוירוגרפיקה היא שיטה שבה אנחנו מציירות תמיד עם איזשהו נושא, אז אנחנו בוחרים נושא. ברגע שבחרתם את הרגש, להבנתי כבר יש לכם נושא, כי הכעס הזה או החוסר אונים הזה, מה שבחרתם, הוא בעצם קשור לאיזשהו נושא שבחיים שלנו שכרגע מעסיק אותנו. אז הכעס שלי היום קשור בעצם ליחסים בין הילדים שלי. אני ספציפית לוקחת את המקרה שהיום מאוד ככה העסיק אותי כל היום, והיה בי המון כעס. החזקתי אותו בפנים, כן? זאת אומרת, זה לא יצא החוצה היום, אבל הבפנים הזה הוא מאוד מאוד מקשה על הבריאות שלנו, ואנחנו יודעות את זה לפחות ברמה שאם אנחנו מחזיקות הכל בפנים, אז בסוף איפשהו זה מתפרץ, אם זה החוצה בתור צעקות וכעסים והתפרצויות, או אם זה במחלות כאלה ואחרות. אז בשלב ראשון אנחנו כותבות את הנושא, בשלב השני אנחנו עושות תרגיל שנקרא 20 מילים בשתי דקות. אתן לא ממש צריכות לרשום את כל זה, מה שאני עושה עכשיו, אני שמה טלפון על, אני מחפשת רגע בטלפון את השעון שלי, הנה שעון עצר שלי כבר נמצא על 2 דקות, כי אני עושה את זה באופן קבוע, אני כרגע מתחילה 2 דקות אחורנית לספור, ואנחנו כותבות על הדף, תכתבו על הדף כל מילה, כל משפט, כל צירוף מילים, כל דבר שעולה לכם לראש, בהקשר לאותו נושא והכעס והרגש שאתם מרגישות שאנחנו רוצות לעבוד על זה, okay? שאנחנו רוצות להפיג. אבל ממש כל דבר, אל תעצרו שום דבר, לא משנה כמה שזה נראה לכם לא הגיוני, לא משנה שזה נראה לכם לא קשור, אל תפעילו את המנגנוני רציונליזציה, פשוט תרשמו הכל, תשפכו כאילו זה גם מים שנשפכים, גם אם הדברים חוזרים על עצמם, גם אם הדברים, פשוט תקשיבו למה שעולה ותרשמו. בואו נתחיל. יש לנו עוד 48 שניות. אוקיי, סיימנו 2 דקות.
סיימנו עם 2 דקות. אוקיי, עכשיו בשלב הזה, בעצם בדרך כלל אנחנו סופרים כמה מילים יוצא לנו, אני רואה שיש לי פה יותר מ-20 מילים, מי שיצא לה פחות מ-20 מילים, ושימו לב, לרוב זה אומר שאנחנו עוצרות את התת מודע שלנו, ולא כותבות את מה שעולה לנו, או חושבות יותר מדי, אוקיי? יש מישהי שיש לה פחות מ-20 מילים? תרשמו לי בצ'אט. למה אני אקרא אתכם? לא. רגע, למה כתבתם לי מה קורה? שומעים אותי, אני כבר 19. בסדר, 19 זה בסדר באמת, תודה. רגע, יש לי פה, מה זיו? אוקיי. אז אוקיי, עכשיו, עשינו את זה רק כדי להעלות בתוך המוח שלנו את רשת הנוירונים שעסוקה בכל הנושא הזה. אוקיי? כרגע אנחנו בעצם עשינו סוג של התמקדות בנושא, כדי שהמוח לא יחשוב על הכביסות שלו עשינו, על האוכל שנאכל מחר, על עוגיות שלו שמנו במקרר, ולא יודעת עוד כל מיני דברים, על חדשות שראינו או לא ראינו, על התעדכנו או לא התעדכנו מה קורה בגבול צפון וכו' וכו'. אנחנו פשוט לקחנו את המוח שלנו כרגע וממש מיקדנו אותו בנושא הזה. עכשיו תראו, התרגיל שאנחנו הולכים לעשות זה תרגיל שאנחנו קוראים לו בנוירוגרפיקה התפרצות. זה בעצם השלכה, זה סוג של תשליך, זה סוג של, אני אגיד את זה אחרת רגע, קתרזיס, אוקיי? הגוף שלנו זוכר ממש פיזית בכל תא ותא את הכעס הזה. אני מדברת כמובן על הכעס שלי, כל אחת יש לה, או יופי, 24 מילים, 16 זה גם בסדר בגדול, כן, 16 מצוין, 18, בסדר גמור, אתם קרובות ל-20, בסדר גמור. תראו, מי שעשתה נגיד פחות מ-15, אז ממש ככה כמה שיותר תרגילים כאלה, בדרך כלל זה לאט לאט משתפר, זה ממש אימון, זה שריש שצריך לאמן. טוב, חוזרת לקתרזיס, התפרצות. אנחנו, נכון שאם היינו יכולות, היינו הולכות וככה ליער רחוק וצורכות את הצרכה של חלקנו, כן? צורכות את זה החוצה, חלקנו אולי היינו עושות איזשהו תרגיל אחר עם הגוף, או קול, בכי, כל דבר שממש גורם לכעס הזה להתפרץ החוצה. סליחה, אני צריכה שנייה לנשום. שוב, אני עוברת תהליך יחד איתכם, ככה שאצלי גם הדברים קורים גם בגוף, גם ברגש, גם במחשבות. אז התרגיל הוא בעצם להוציא עכשיו קו אחד שהוא יהיה ממש כזה סבוך על כל הדף, אנחנו נעשה את זה במשך 3 שניות בלבד, תראו איך אני עושה את זה ורק אז תעשו את זה, אני אחליף טוש לטוש עבה, אתם יכולות לעשות את זה לתוך כלי כתיבה שיש לכם, ואם תוך כדי התרגיל הזה נקרא לכם הדף, נשבר לכם הטוש, הכל בסדר, זה קורה המון, כי יש בנו המון אנרגיה צבועה, בדרך כלל, במיוחד ברגשות שהם רגשות מעכבים וקשים, אוקיי? מה שאני עושה, אני ככה שוב מעלה את זה בתוכי, אני מרגישה את הרגש, אני רוצה להוציא אותו החוצה, ממש רוצה להוציא את הרגש הזה, רוצה לפרוק אותו החוצה, רוצה להשאיר אותו על הדף, להשליך אותו על הדף, ורוצה תרגיל כזה, אוקיי? לא יודעת אם שמתם לב ואם ראיתם מה עשיתי, דבר ראשון לשים לב, תכף אני אנחה אתכם לעשות את זה, אל תעשו את זה בקצה של הדף פה ככה, בקטנצ'יק, לא לעשות ככה, ממש להתפרס על כל הדף, לשים לב שאתם לא עושות עיגולים, אלא שזה יהיה משהו כזה שרואים, אתם רואות את זה נכון, זה ממש כזה משהו סבוך ולא ברור, זה הכעס שלי כרגע, אולי לא כל הכעס, אולי יכולתי לעשות את ההתפרצות גם 50 שניות, אבל אנחנו כן מגבילים את זה בנוירוגרפיקה, כי אנחנו, איך אומרים, עושים את זה בצעדים קטנים, כלומר אני כל פעם משחרר עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, וכל פעם אני אעשה הרמוניה בעוד חלק קטן בתוך הנפש שלי, בסדר? תענהנו לי עם הראש אם אתם איתי. יופי, תודה. יופי. עכשיו אני, ככה, קחו לכם כמה שניות לנשום שוב את אותו רגש שאתם עובדות איתו, אם זה כעס, אם זה קושי כזה או אחר, איזשהו רגש, לא יודעת, עוינות, ניגון, יש לנו כמובן אנשים שנמצאים כרגע גם באמת באבל,
או זה יכול להיות גם בושה או חולשה, כן? זאת אומרת, לא יודעת, יש אנשים שעזבו את הארץ וגם מרגישים בושה בגלל זה. אז כל רגש שיש לנו, תנשמו אותו, תרגישו אותו, תרגישו מה יש בגוף, קחו נשימה, 2, 3, אפשר גם ממש להוציא בכל מין צעקה כזאת תוך כדי שאנחנו מציירות את זה, אפשר לרקוע עם הרגליים על הרצפה, הקרקע או איפה שהרגליים נמצאות, ממש תרגישו חופשי להוציא מהגוף את מה שיש. בואו נעשה את זה. אני אספור אחורה 3, 2, 1 ואז תעשו את ההתפרצות שלכם על הדף. מוכנות? מוכנות? יופי. נילי מוכנה. יאללה, 3, 2, 1. תוציאו את זה החוצה. זהו. 2, 3 שניות מקסימום. יופי. עכשיו תראו. יש מספר תרגילים, איך אנחנו ממשיכות עכשיו לאבד את זה. המטרה שלנו זה לא להישאר עם התשליך הזה, זה איזושהי השלכה של מה שיש לנו בראש בנושא הכעס, אנחנו רוצות לאבד את זה, להפוך את זה למשהו יותר נעים ויפה. אז מה שאני רוצה לעשות איתכם היום זה תרגיל שנקרא אצלנו עזרה ראשונה, אנחנו פשוט ממיסים את ההתפרצות הזאת בתוך כל הדף. איך אנחנו עושות את זה? אנחנו דרך כל הקווים האלה מעבירות, זה נקרא קו נוירוגרפי, מי שלא מכירה, קו נוירוגרפי זה קו, תראו איך אני עושה אותו, זה איזשהו קו שאני מעבירה, שאין לו איזשהו כיוון ברור, והוא יכול ככה להתפתל, ואפילו צריך להתפתל, אני אמורה בעצם להעביר את הקו הזה, בצורה כזאת שלאו דווקא כמו שאני הייתי רוצה, זאת אומרת, אני לא אמורה לעשות איזשהו קו מאוד מאוד ברור, אני אתן לכם דוגמה, אני לא עושה קווים מסוג כזה, כי זה בעצם מצביע על תבנית חשיבה, תבנית רגש, משהו שאני כל הזמן עושה וחוזרת על עצמו, ואנחנו יודעות, אמר אדם חכם מאוד, מי שעושה את אותו דבר ומצפה לתוצאות אחרות אז באמת מטופש, אז אנחנו לא רוצות את הקווים האלה, אנחנו לא רוצות משהו כזה, חזרתי, זה תבניות, אנחנו רוצות לצאת מהתבנית, לצאת מאזור הנוחות, ולכן אנחנו נעביר קו, ההגדרה שלו זה שהוא לא חוזר על עצמו בשום מקטע שלו, ואנחנו מביאים אותו למקום שלא מצפים לראות אותו. אז פשוט תראו שאתם עוברות פה על הקווים הקיימים, וממש לא משנה מאיפה ולאיפה, כן חשוב שזה יהיה מקצה של הדף לקצה השני של הדף, פשוט ככה לעשות מין ציור כזה של שרבוט של קו שממש ממש תשימו לב שהקו הזה לא באמת חוזר על עצמו, או לא איזשהו משהו כזה, או לא יודעת, ספירלות כאלה, לא ספירלות, סליחה. מין איתורים כאלה שחוזרים על עצמם, כן? זה מה שאני עושה עכשיו, אני ככה ממש מניסה את זה. בנוירוגרפיקה, הדף, הוא בעצם החיים שלנו. ההתפרצות זו אני והבעיה שלי, הקושי שלי, האתגר שלי. והסביבה מסביב זה בעצם השדה שאני נמצאת בו. היום אני נמצאת בשדה שזה אתן, אני נמצאת פה איתכם, אנחנו בשדה משותף, באנרגיה משותפת. אז אני ממיסה את הקושי שלי בתוך העולם, היקום, השדה, האנשים שנמצאים סביבי, אולי משתפת את זה עם המשפחה שלי, אם אני ככה מתרגמת את זה לפעולות היומיומיות. יכול להיות שהרבה פעמים נהיה לנו, איך אומרים? הוא יוקל עלינו אם נספר לחברה נניח על הקושי, נכון? רגע. אם לעבור על כל הקווים, כן, כמה שיותר, אנחנו צריכות להעמיס את זה כדי שלא נזהה בסופו של דבר את ההתפרצות שלנו. קו אחד או כמה קווים, כמה שיותר קווים. אין קובץ שמסכם את סדר הפעולות, יש הקלטה שתהיה ביוטיוב, אפשר יהיה לשמוע שוב ולסכם. בפעם הראשונה ממליצה כרגע לא לסכם כלום, אלא לעשות ממש את העבודה, את הציור. תראו, זה שלב שלא צריך להיות כרגע משהו יפה, זה שלב שצריך קודם כל
להעמיס הכל כדי שיהיה לנו עבודה על הנפש, כדי שזה יקרה, כדי שהמוח שלנו יבין שאנחנו קודם כל לא לבד בקושי, יש עוד אנשים, וכל זה קורה כמובן לא במודע, כי אנחנו עושות את התרגיל על הדף, דרך אינסתטיקה, זאת אומרת דרך הציור הזה. כשאתן מציירות בפעם הבאה, אני ממליצה לצלם את ההתפרצות לפני שאתן מתחילות להעמיס אותה בשדה, ואז לצלם אחרי ובכל שלב. עכשיו תראו, תוך כדי שאני עושה את הקווי שדה, אני עושה עוד תרגיל, הוא נקרא עיגול פינות, רגע, בואו נמצא את זה נקי. עיגול פינות, עכשיו אני עושה את זה בצורה מאוד ככה, בערך מה שנקרא. אם יש לי שני קווים שנפתחים, שימו לב רגע, תסתכלו רגע על המסך, אני מעבירה קו מצד אחד אל קו לצד אחר, תוך כדי שאני מעגלת פה פינה, אתם רואות את זה? עכשיו למה אנחנו מעגלות פינות בנוירוגרפיקה? זה משהו מאוד מעניין ויפה, כי בגדול מבחינת הסמלים, פינה או משהו חד, זה בדרך כלל קונפליקט, זה קושי, זה אתגר, כל הדברים החדים הם דברים שהם חותכים, הכלים של מטבח או הכלים של מלחמה הם חדים, כן? חוד החנית, אם זה סכין, אם זה ניבים, כן? כל זה הוא סכנה עבור התת מודע שלנו בתור סמל עתיק. ומצד שני יש לנו את העיגול כסמל שהוא סמל לשלמות, סמל לשמש, סמל למשהו טוב, סמל לבטן הריונית, עיגול זה משהו שהמוח שלנו אוהב, הוא נרגע כשהוא רואה את זה. כשאנחנו עושים עיגול פינה, המוח שלנו יודע להשלים, הוא בעצם רואה פה עיגול. ואז אם אתם תשימו לב ותצלמו ציור שלכם כשיש פינות, ואחר כך תצלמו ציור שלכם כשאין לכם כבר פינות, אתם תראו שהציור יפה יותר נקודה. למה הוא יפה יותר? כי הוא פחות, כי הוא יותר בטוח, כי הוא יותר הרמוני. אנחנו הופכים את הציור להרמוני. אז זה בדיוק המטרה בציור הזה, כרגע. ותוך כדי תשימו לב מה קורה לכם כרגע בגוף, ברגש, כי אני יכולה להגיד לכם שמה שהיה לי קודם בגוף עם הכעס שהיה בי, זה קודם כל אני מרגישה הרבה יותר נינוחה, אני לא יכולה להגיד, אני עוד לא במצב שאני ממש רגועה, כן? זה לא ככה, זה לא עובד ככה. לפעמים כן, לפעמים מספיק התפרצות, אגב מי שהבטחתי לה שזה מתאים גם לילדים, אז נושא של ההתפרצות מאוד מתאים לילדים, הילדים בכל גיל, אגב קחו ילד בן 3, תראו שהם עושים את זה אוטומטית, ואז באים אנחנו והגננות ומתחילים ללמד אותם איך לעשות קווים ישרים ואיך לא סתם לקשקש על הדף, אבל בפועל זה משהו שהוא מאוד מאוד טבעי לעשות את התרגיל הזה של להוציא על הדף את הכעס, את הרגש לא נעים הזה. אוקיי, אז ככה עברתי על הציור. בתהליך עצמו בנוירוגרפיקה אנחנו אמורים לעגל את כל הפינות, ממש כל הפינות, לא להשאיר אף פינה בדף. למה? כל עוד יש פינות בדף אנחנו מרגישות סכנה, אנחנו מרגישות את אותו רגש. אנחנו רוצות לא להרגיש את אותו רגש, אנחנו רוצות לאבד אותו. והעיבוד הזה הוא בא והוא מתבצע דרך העיבוד הגרפי. יש מישהי שמתקשה, וואו, חזקה. בטח שיש הקלטה. כן, אני רואה שהרבה עזבו. אוקיי. כן, יש הקלטה כמובן. זה יהיה בערוץ היוטיוב,
תצטרכו לחפש, מי שלא מכיר, ביוטיוב תחפשו נוירוגרפיקה ישראל באנגלית, מילה אחת, או בית הספר לנוירוגרפיקה. רינת כאן? רגע, רינת כאן? לא, עם רינת כאן. כן, הרגש כל הזמן גם משתנה, שימו לב, איך שכתבתם שיש אזעקה, פתאום קופץ משהו אחר אצלי, אני בטוחה שאצל כולכם, גם מי שלא נמצא באזור אזעקה, זאת אומרת, אני נמצאת פה, וכל פעם שאני שומעת שברחובות אזעקה, ובעל נמצא שם, ישר אני ככה בודקת מה קורה עם הילדים, מה קורה שם, ישר הרגשות מתחילים להשתולל, גם המחשבות. היום, אגב, יום רוסיה נראה לי, זה יום הצייר או משהו כזה, שזה יום שמציינים ברוסיה. ונוירוגרפיה נחשבת לסגנון חדש באומנות הציור, אומנות הוויזואלית, ככה שזה גם יום שלנו, מי שמצייר נוירוגרפיקה. שנייה עוברת אליכם חזרה בווידאו, 10:30, 9:30. עוזרת רגע אליכם, ופותחת לכם אופציה למיקרופונים. דברו אליי. ספרו לי מה קורה. טוב, אצלי, את יודעת, הדפוס הזה שאני עושה כל כך הרבה קווים, לוקח לי שבוע אחרי זה, אבל זה. בסדר, את מייצרת לעצמך עבודה עד מחר בבוקר, נילי. כל העבודה, את יודעת, ככל שזה יותר, אז אני גם עושה עבודה יותר לעומק כזה. כן, כן. אבל איך אתן מרגישות את הרגש שמשתנה? מה משתנה? איך משתנה? איך אתן חוות את הציור משתנה? נשימה. אני רוצה היי להגיד, חני. אני אשתף, אני כתבתי חרדה והתרגשות. אני בהתחלה באמת התחלתי לי ככה, זה התחיל מכמו קווים חדים כאלה, וההתרגשות יצאה לי כמו קווים עגולים. אז מה שאמרת שלהתחיל לעגל את הפינות החדות, כשהתחלתי לעגל זה כאילו ממש הכניס בי כאילו מעין ויברציות כאלה מרגיעות, ממש כאילו, ממש ריפוי כאילו, שאני יושבת ואני מרגיעה את עצמי, זה כאילו להתכנס, לעזוב בצד כאילו את כל החרדות, את כל הדברים, ופשוט להתכנס בתוך עצמי וככה להירגע. אז ככה אני הרגשתי, ככה אני מרגישה. חיפשת אותי? נראה לי שנתקע לה השידור. הייתה לנו נפילה של אינטרנט, אני חזרתי. אתן שומעות אותי? כן, חיפשת אותי.
היי, כן. רגע, אני כבר לא זוכרת למה. על מה דיברנו שחיפשתי אותי? יופי, טניה, רציתי להגיד לך תודה רבה, ומרגש לשמוע. וזה באמת שיטה שלמי שלא מכירה, זו שיטה שהיא נחקרת המון, היא שיטה בת 8 שנים והיא נחקרת המון, יש ממש מחקרי מוח שמראים שזה מדיטציה לכל דבר, אנחנו עושים איתכם תרגיל חלקי, אבל אם אני הולכת על כל התהליך ועושה את כל התהליך עד הסוף, זה ממש כניסה, המוח נכנס לגלי אלפא בדיוק כמו במדיטציה, וזה גם מסתדר עם עצם העובדה שזה מרגיע, מפיג לחצים, זאת אומרת זה בדיוק זה מה שזה עושה. מי עוד תרצה לשתף אולי? אפשר גם בלי מצלמה, אבל נשמח שאם. אני אשמח לשתף, בלי מצלמה, כי אני אחרי טיפול פנים. היום. קודם כל רציתי להגיד שזה באמת מרגיע. עד שהתחילו האזעקות אני הרגשתי שבאמת הנפש שלי מתחילה להירגע. הנושא גם היה כעס. והתחילו האזעקות, אז נראה לי אני צריכה להתחיל לצייר מחדש, נכון? כי מרגע שהתחילו האזעקות, את יודעת, הטלפון מצפצף, ואז אני מתחילה... את מרגישה שאת צריכה להתחיל לצייר מחדש? כן, כן, נראה לי שכן. עכשיו אני לא יודעת אם זה אצלי. תקוע. זהו, גם אני רציתי לשתף. אני ממש לא שמעתי את הסוף, אפשר רגע שאולגה תחזור על המשפט האחרון, רק שאני אוכל להתייחס. יש לי פה באמת, האינטרנט לא יציב, אבל אני מקווה שהוא עדיין יהיה איתנו. נראה לי אולגה? שהיא שאלה אם היא יכולה להתחיל את הציור מחדש. אני שמעתי שעד האזעקות בעצם את הרגשת כן את הרגיעה מגיעה לאט לאט, ואז... ומאז האזעקות כאילו הכל, אני צריכה להתחיל מחדש, הכל התאפס. ההרגשה של חרדה והכל. כן, שוב חזרתי אליכם וסליחה, לפחות הצלחתי לתת לכם תרגיל אחד, אני רציתי לתת לכם שניים, אם נראה שהאינטרנט ככה לא ממש היום איתנו, אז אנחנו... את פה עדיין, אולה? כן, כן, אני פה. את נעלמת פשוט כן, אז אני לפעמים. שמעתי שעד האזעקות, כן, סליחה, שמעתי שעד האזעקות הרגשת כן את הרגיעה מגיעה, ואחרי האזעקה הרגשת שאת צריכה לצייר את זה מחדש. נכון. הדף שלי ממש ממש מלא. זאת אומרת, הכעס הוא מילא את הדף בכל מיני פסים, ועברתי על כל הפסים כמעט, מרגע שהתחילה האזעקה, אז התחלתי להרגיש רגש אחר, לא כעס, התחלתי להרגיש חרדה. כן. אז נגיד, מה עושים במקרה כזה? תראי, נורא באמת, אפשר קודם כל גם להמשיך את אותו הציור וגם לעשות עוד התפרצות כזאת על חרדה. ואם כעס וחרדה שניהם קשורים לאותו נושא, לנושא המלחמה לצורך העניין, אז אפשר על אותו ציור להמשיך, כן? זאת אומרת, ברגע שזה אותו נושא, אין שום בעיה שתמשיכי באותו ציור. בגדול, בתחילת הדרך בנוירוגרפיקה אנחנו ממליצים לצייר ביום אחד על נושא אחד, כי זה כמו מין ניתוח על מוח, והתת מודע צריך לישון על זה, בואי נגיד ככה. אז אנחנו לא מציירות יותר מציור, אפשר כמה ציורים, אבל באותו נושא ביום אחד. אבל שוב, אם חרדה וכעס קשורים לאותו נושא בגדול, את יכולה להמשיך, ואני בטוחה שגם את תרגישי שזה כל הזמן מיטיב איתך, וכל פעם שתייגלי עוד ועוד פינות, את תרגישי יותר ויותר טוב. אני באמת אומרת, ברגע שאני אראה עכשיו עוד כמה דקות תדברו איתי, אני אראה שהאינטרנט יציב, אני אתן לכם עוד תרגיל שגם ייתן לכם סוג של הגעה להרמוניה. כלומר, מה שעשינו פה כרגע זה להוציא החוצה, זה איפשהו לנקות את המערכת. עכשיו, אחרי שמנקים מערכת, באמת צריך להכניס משהו חדש, להכניס משהו יותר הרמוני, יותר מאוזן,
אז בעצם עושים את זה דרך עיגולים, אז פה אנחנו עושים את זה בעיגול פינות, על ידי עיגול פינות, אז אני רוצה לתת לכם עוד תרגיל, מקווה שאני אצליח, יש לנו עוד זמן. תודה אולגה, לדעתי את יכולה להמשיך לצייר על הציור הזה. תודה רבה. וגם תהי קשובה לעצמך, אם תרגישי שלא מתאים, אז תעזבי. זאת אומרת, אז זהו, אני שני מאוד נושאים בעד. שונים. זהו, זה שני נושאים שונים, אז לפי דעתי זה לא כל כך מתאים. אוקיי, אם את מרגישה שלא מתאים, אז תעזבי את זה, תודה וכיוון רבה שכבר רבה היום רבה. התחלנו עם הכעס, אז אני אומרת, מחר, אפילו בבוקר כשאת קמה, תצרי את החרדה, כי חרדה היא באמת רגש מאוד מאוד חזק, ואני חושבת שכדאי כן לעבוד איתו ולהוציא אותו, ויכול להיות שלא יספיק ציור אחד, לפעמים על אותו נושא אנחנו מציירים קייס שלם של ציורים. וואו. כן, מדהים, תודה רבה רבה. בשמחה, תודה על השיתוף, כן. מי עוד? אני מחזיקה פה את המיקרופון, זה למה היד שלי ליד הפה. יש לי שאלה טכנית. אפשר לשאול שאלה כן, טכנית? ורד מדברת, נכון? כן. בטח. כן. בהתחלה עשינו את הקו הראשון, שהוא היה לבטא את הרגש, ואז התחלנו עם הקווים. נכון. אז ההתעגלויות כוללת גם את הקו הראשון הזה, הוא כאילו הבסיס, אז את כל העיגולים גם לעשות עם הקו הזה. הראשון של כן, הרגש. בגדול, כן. כן, בגדול המטרה בסופו של דבר שכל הציור יהיה מעוגל, כל הפינות יהיו מעוגלות. הקו הראשון אנחנו אמורים איכשהו להעמיס אותו, כלומר אנחנו צריכים בסופו של דבר לא באמת לראות אותו, אלא את קווים נוירוגרפיים האחרים שהעברנו על הקו הזה, שציירנו על הקו הזה. גם אצלי אפשר לראות, הקו הראשוני הוא בדרך כלל טיפה יותר חלש, כי אנחנו עושים אותו מהר ואז הטוש משחרר את הדיו יותר, את יודעת, זה נמרח, אז הוא יותר חלש, ואז כשמציירים לאט יותר אז הקווים יותר חזקים, אז הם כאילו עולים על הקו הראשון, אבל אם אני רואה קו ראשוני אני מעגלת איתו. שוב, אני חושבת שתראי מה נראה לך יותר יפה, המטרה היא פה בסופו של דבר להגיע למצב של גם רוגע בפנים והרמוניה, וגם שביעות רצון מהציור, מה שמוסיף לרוגע ולהרמוניה, ככל שאנחנו, אתם יודעות, אנחנו נוסעים למקומות יפים ומקבלים הרבה סיפוק מלראות דברים יפים, נוסעים למוזיאונים כדי לראות דברים יפים, למה? כי זה גורם לנו לרגש טוב. המטרה בציור הנוירוגרפי היא להפוך משהו שהוא השלכה של משהו לא טוב, קשה או שלילי, להפוך אותו למשהו יפה, והיופי הזה גורם לנו בעצם לשנות את מה שיש לנו במוח. אני ככה ממש על קצה המזלג מסבירה לכם, המטרה פה הייתה באמת לתת לכם את התרגיל עצמו, ולא ללמד את נוירוגרפיקה, כן? אבל התרגיל הוא תרגיל עובד. אפילו לפעמים מספיק רק התפרצות ואתם תרגישו כבר את אפרופו אולגה, אם את רוצה לחרדה לעשות את ההתפרצות רק תעשי, אני לא אגיד לך לא, בטח שכן. תודה. תודה. יופי, תודה ורד. אני אשמח לשתף. בשמחה. אני בחרתי ברגש של חרדה מהלא נודע בהקשר של המלחמה, לאן הולכים, מה יהיה מחר, מה יהיה עוד שבוע. וקודם כל לא הכרתי בכלל את השיטה ואת השיטת טיפול, ואני מוקסמת לחלוטין. הזמינו אותי להצטרף ממש רבע שעה לפני, ואני מוקסמת ואני מאושרת שאני פה. אז התחלתי לצייר ולעשות לפי ההוראות שלך, ואז באמת שמעתי פתאום ברקע בומים, לא הייתה אזעקה כאן, אבל שמעתי בומים, ושמעתי מה שנקרא את רעשי הרקע של המלחמה, אז תוך כדי שאני מנסה להירגע ולעשות, אז אני בעצם גם מתכווצת, כי אני שומעת ואני נלחצת קצת, לא מאוד, אבל עושה כמו שעושה לכולנו בפנים. אז זה דבר אחד, אז המשכתי עכשיו עם השיתופים של האחרים, כבר נרגע ברקע, אז התחלתי עוד פעם להירגע, ואני מוקסמת ממה שיצא, בא לי כל פעם לשפר עוד, ולהעריך את הקווים טיפה, ולעשות, ואני ממש כאילו נהנית מהתוצאה, אני מאוד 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 אוהבת אסתטיקה, אני מאוד אוהבת לצייר, אני שמחה שגיליתי את השיטה הזו, כי זה מאפשר, לפעמים רוצים לצייר ולא יודעים מה מציירים, ממה מתחילים, ואני פשוט נהנית מהלצייר עצמו, לאו דווקא לצייר את הדבר, אלא מהעשייה הזו.
אז אני שמחה ואני באמת מאמינה, כאילו בא לי עכשיו לעשות עוד ועוד ולחשוב על כל מיני מחשבות ולהביע אותם על יופי, איזה כיף. ורציתי לדעת אם גם עם ילדים, נכון? רצית לדעת מה לגבי ילדים? משהו אני נקטע אקרא לי על באמצע? השיטה כמובן יותר, כי את לא מלמדת פה ממש את כל התיאוריה, אבל אפשר לעשות את זה גם עם ילדים ובכל מיני כן, נושאים. כן, כן, אפשר לעשות את זה גם עם ילדים. יש קצת הבדל בין ילדים קטנים עד גיל 6-7, ומגיל 6-7 כשיש להם כבר ממש קשר עין יד טוב יותר, אבל כן, לגמרי עובדים עם זה עם ילדים, ויש לנו מורות בבתי ספר וגם בעולם, כן, בטח. מעולה. תודה רבה. תודה לך, כיף לשמוע, איזה כיף. כן, אני רוצה הייתי להתייחס רוצה, לזה שהשיטה, הייתי רוצה לשתף עוד משהו עכשיו שנגעת בכל העניין הזה של כאילו לקחת, לדעת כאילו שאת נמצאת בעניין של חרדה ואז פתאום במקום סתם דוגמה לקחת איזה מוזיקה או מדיטציה שאת רגילה ואז לקחת דף ונייר ולצייר, ואני רוצה לשתף שאני בתור ילדה בחטיבה, אז ההורים שלי לקחו אותי לאיזה פסיכולוגית שמטפלת ונותנת אבחונים לילדים בקשיים בלימודים וכדומה, ואז היא הייתה שמה לי כל מיני קלפים כאלה עם כל מיני צורות וכל מיני אלמנטים, והייתה אומרת לי, אוקיי, תסתכלי על התמונה, כאילו על הציור, תגידי מה את מרגישה כשאת רואה כאילו בתמונה, ואני רוצה שתבטאי לי את זה כאילו בציור, בקווים, בכל מיני, מה שאת רוצה. ואני זוכרת שממש כאילו בתור ילדה שהייתי חסרת ביטחון וזה, הייתי ממש כאילו מצטערת, זה נורא הזכיר לי עכשיו את התרגיל הזה שעשינו איתך עכשיו, ואני אומרת כאילו וואו, זה כל כך נכון ומדויק גם להכניס את זה היום על בתי ספר, כך שהשיטה הזאת פשוט לדעתי מדהימה, ו... ותודה לך, תודה, מאוד התחברתי למה שהיא אמרה עכשיו. תודה. כן, תודה רבה. אני אוסיף באמת שגם אני וגם השותפה בבית ספר עינת, אנחנו שתינו לא ציירות ולא ידענו לצייר, ואנחנו מלמדות שיטה שהיא ציור, ככה שזה באמת שיטה שאחת העקרונות שלה, יש לה גם עקרונות לשיטה, 10 עקרונות, אז אחד העקרונות שלה זה לצייר זה פשוט וכל אחד יכול, אז זה לגמרי ככה. גם מי שחושב שהוא לא יודע לצייר יכול לצייר, ודרך השיטה הזאת זה מתגלה לגמרי. טוב, אז אתן רוצות עוד תרגיל? אם כבר אנחנו פה התאספנו והשקענו את הזמן, פתחנו מחשבים, התיישבנו. כן, רק כן? לפני שמות תרגיל, רציתי לדעת, אמורים לפתח עוד את הציור לא, או מה בשלב שיצא? הזה, את הציור הזה יש תהליך שלם שהוא תהליך של כשעה, שעה וחצי, לפעמים אפשר לעשות אותו גם יותר קצר, אבל כאן אני רציתי לתת לכם רק את החלק העיקרי בתוך שינוי הרגש, שזה ההתפרצות והשינוי באמצעות עיגול פינות. בגדול צריך עוד להוסיף קווים כדי שכל הדף ככה יתמלא פחות או יותר באותה צפיפות של קווים כמו שהיה לנו בהתפרצות. בטח אם תסתכלו כרגע על הציורים שלכם, לרוב כנראה תראו שהאזור של ההתפרצות הוא יותר צפוף והסביבה היא יותר מאובררת. רגע, אינסה, יש לך כנראה, איך קוראים לזה? יש לך את בלור, איך קוראים לזה? כן, אז אצלך יש דווקא יפה יצא, הצפיפות היא דומה כמעט בכל הדף, אבל יש סך הכל 8 שלבים. אגב, אחד השלבים בתהליך כולו הוא שלב שנקרא סגנון, ובשלב הסגנון אנחנו בדיוק עושות את מה שברברה אמרה, אנחנו מייפות את זה עוד יותר ומשקיעות עוד יותר בעוד קו ועוד עיגול ועוד יופי, ממש שלב של סגנון של ציור, אבל זה באמת כשאנחנו כבר מגיעות למצב של נינוחות ורוגע והרגש שלנו משתנה. אגב, אני מרגישה כבר שאני הרבה יותר רגועה, גם כנראה כי האינטרנט שלי פתאום נהיה בסדר אז נרגעתי, וגם בגלל הציור שעשה את העבודה לפחות כרגע עליי, ואני להבדיל מכם לא שומעת פה אזעקות, רק שומעת על אזעקות, אז זה קצת אחרת, ללא ספק שכשיושבים שם ושומעים אזעקות אז קשה להירגע, קשה להיות רגועים. כל הזמן אנחנו מדברים על זה, איך להירגע,
אני לא באמת חושבת שאפשר להירגע. אפשר לא לגרום לעצמנו להיכנס יותר עמוק לסטרס, לחץ וחרדה, אבל לא באמת אנחנו בתקופה כזאת קשה מאוד להירגע באמת ולהיות נוחים ורגועים. זהו. רוצות רגע להרים ציורים שלכם? מי שרוצה כמובן. נעשה לכם צילום. ערב רגוע יצא לנו היום. יופי, תודה רבה מי שהסכימה. פנינה, אצלך זה היה מהר מדי. יופי, יופי. יופי, כן. תודה רבה. טוב, אז יאללה, אני מתלבטת, לתת לכם עוד תרגיל? כן. רגע, יש פה שאלות. אינסה ציירת בעמידה. תודה לכל מי שהייתה צריכה להתנתק, זה בסדר גמור כמובן. מרגישה בעיקר שתהליך ציור ממש מסיט את המחשבות. מהרגע שאני בחרתי פחד, הייתי עסוקה במשימה. מצוין, גם בסדר. הרבה פעמים אנחנו מציירות וגם שוכחות תוך כדי בכלל מה היה הנושא. אני חושבת שזה לא במצבים קריטיים כמו מלחמה, כן? אני חושבת שבמצב רגיל יומיומי שאני פתאום כועסת על זה שהילדים שלי רבו, אז תוך כדי הציור באמת זה מחשבה הולכת למקומות אחרים וכבר אני שוכחת רגע על מה אני בכלל ציירתי, גם זה קורה. זה בסדר שאין מצלמה. אפשר לעלות צילום בקבוצת וואטסאפ, כן, בטח אפשר. כן, אפשר עוד ציור. טוב, יאללה, אני עוברת לעוד ציור, שיהיה לנו עוד תהליך, מי שלא יכולה או לא מתאים לה כרגע יכולה לראות את זה אחר כך בהקלטה. אני עוברת חזרה לדף, והציור הבא בעצם הוא עוד דרך להביא לעצמנו קצת הרמוניה, וזה גם הרמוניה אבל גם מצד שני השראה, שאתן צריכות, לא יודעת, לכתוב משהו, לעשות משהו, להמציא משהו, לייצר משהו, ממש השראה, לקבל השראה, זה התרגיל שנעשה עכשיו הוא מאוד מתאים. הנה אני עוברת למצלמה. חייבת להגיד לכם שהיום אני באנרגיות ממש שונות מבדרך כלל, מי שמכירה אותי יודעת שהקצב דיבור שלי היום שונה. יצא לנו ערב כזה רגוע במובן של הקצב. אני בוחרת סתם טוש בצבע אחר, לא יודעת למה, סתם, זה טוש דק, לא, אני אבחר טוש יותר אבל כדי שאתם תוכלו לראות, בסדר, ואתם תמשיכו עם טוש, או שתבחרו אחר, לא משנה. צבעים אנחנו בוחרים בשלב ראשון בצורה אינטואיטיבית. אז ככה, לגבי ציור הבא, אני ממשיכה באותו נושא, יחסים בין ילדים, ממליצה גם לכם להמשיך באותו נושא שבחרתם קודם, כי כמו שאמרתי ביום אנחנו מציירים נושא אחד, אבל את התרגיל הזה אפשר לעשות גם על דברים אחרים, סתם כל פעם לבחור איזשהו נושא, סתם מי שיש לה עסק וצריכה עכשיו לכתוב פוסט בפייסבוק ואין לה רעיון, אז תציירו תרגיל שנקרא 40 עיגולים. 40 זה רק, זה לא חייב להיות 40, זה יכול להיות 30, יכול להיות 50. המטרה בתרגיל הזה זה לצייר הרבה עיגולים על הדף, בגדלים שונים, ברובעים שונים, אפשר גם בצבעים שונים, אני עושה את זה. ואנשים ניצלו? היו במועד? יופי. מה קרה? יפה. רגע. טוב, אני אצא מזה. אוקיי, אני סגרתי מיקרופונים כדי שנוכל רגע
להיכנס פנימה שוב, להתמקד בזה, למי שמתאים כמובן. וזהו, אני מתחילה פשוט לצייר עיגולים. אני כרגע לא נותנת להם שמות, לא חושבת מה זה, פשוט מציירת עיגולים. אני לא חייבת לעשות את זה מהר, העיגולים לא צריכים להיות מושלמים, יכולים להיפתח, להיות אחד בתוך השני, אחד על השני, גדלים שונים. עיגול יכול להיות גם דבר כזה לצורך העניין, שימו לב, גם זה עיגול, ראיתם? עשיתי פה מין קשת כזאת ענקית, שוב, אם אמרנו שדף זה החיים שלנו, אז אין לו גבולות, החיים לא מתחילים פה ונגמרים פה, לכן יש פה עוד הרבה מאוד, אין גבולות לשטח הדף, לכן, ואמרנו שהמוח משלים, אז ברגע שציירתי כזה מין קשת כזאת, אז המוח יודע שזה עיגול, משום מה פה באמצע נשארתי בלי עיגולים, אז אני מוסיפה פה עיגולים. עכשיו, תוך כדי שמציירות, שוב אנחנו שמות לב לרגשות, לתחושה בגוף, לנשימות, למחשבות. עכשיו, יש מישהי שמתקשה לצייר עיגולים בכלל באופן כללי, וצריכה ככה הנחיה איך ללמוד לצייר עיגול? לא. אבל בשביל אנשים שיראו את זה בהקלטה, אני כן אראה את זה. מי שצריכה, מי שחושבת, או מי שחושב, שלא יודע, לא יודעת לצייר עיגול ורוצה ככה לראות איך כן אפשר לצייר עיגול, אז אפשר לעשות דבר כזה, אפשר לעשות מין תנועה מעגלית מעל הדף כמה פעמים, ואחרי שעשינו אותה כמה פעמים לצייר עיגול. עכשיו אפשר גם לצייר את העיגול כמה פעמים, זה עדיין יוצא עיגול, כן? זאת אומרת, אני עושה תנועה ומציירת, תנועה ומציירת. בדרך כלל יוצאים מאוד יפים כשאני מתכוננת לזה מראש, מתכווננת מראש. בסדר? אפשר לעבור על זה כמה פעמים, זה לא... גם בתרגיל הזה, מומלץ בסופו של דבר לעשות עיגול פינות, למרות שציירנו פה מלא עיגולים, אבל כל הצטלבות של שני קווים יוצרת פינה, צדיק, פינה. ואנחנו רוצות את כל הפינות האלה להפוך להרמוניה. והרמוניה זה, אמרנו, עיגול. אז אנחנו עושים עיגולים, ועושים עיגולים עוד עיגולים עם עיגולים, כן? אין לי מושג כמה ציירתי, כן? זאת אומרת, אין פה מטרה לספור, המטרה היא לעשות כמה שיותר. אני לא מראה לכם איך עושים את זה עם צבעים שונים, כי בצבעים שונים צריך לדעת גם איך לעגל פינה בשילוב צבעים בצבעים שונים. יש לי פה גם שמש, יש לי פה גם עוד משהו, כזה. זהו, ככה פחות או יותר. גם זה תרגיל מאוד מרגיע. זהו, אפשר להשאיר את הציור ככה, ואפשר להפוך את זה שוב לציור שבו עברתי על כל הקווים והגלתי פינות. בנוירוגרפיקה, איך אני אקרא לזה, אקדמית, שאנחנו מלמדות אותה, אז גם אחרי שהגלנו את הפינות, אנחנו בעצם צובעות את זה בפנים, עם אותו צבע, כדי שהעין אפילו לא תראה את ההצטלבות שהייתה פה קודם. זה עוד קצת, אני מוסיפה לכם ידע. אחרי שהגלתי פינות, נגיד פה יש הצטלבות של כמה קווים, כן? אני צובעת בפנים, כדי ששוב, עין בכלל לא תראה את ההצטלבות. ואני כבר אומרת לכם, מי שנכנסת לזה לנוירוגרפיקה, אתם תראו שיהיה לכם קשה ללבוש חולצות שיש בה הרבה קווים ישרים, עם פינות לא מעוגלות. ואז פתאום תתחילו לראות גם בחוץ בכל מקום נוירוגרפיקה, העצים זה נוירוגרפיקה, הנחלים והנהרות זה נוירוגרפיקה, הטבע הוא נוירוגרפיקה. או שיותר נכון להגיד הנוירוגרפיקה,
היא בעצם מדמה את הטבע. טוב, אמרתי שזה תרגיש של השראה, אז האמת שאני קצת התעוררתי, אני חושבת כאילו אני לא מרגישה שעכשיו אצלנו פה בטביליסי שעה 10 בלילה, אז אני לא מרגישה את זה. רגע, צריך דף חדש או שאפשר לצייר על אותו דף? כן, דף חדש, בגדול בנוירוגרפיקה אפשר הכל, אבל ספציפית כשלומדים תרגילים אני ממליצה. מי שנמצאת פה דרך שבוע של אור וניקוי ואיזון, אז גם מחר יש לנו וובינר בערב, נכון? חני המקסימה שנמצאת פה מעבירה מחר וובינר. גם אנחנו לחברות דברים נעימים ולהשקיע בעצמנו קצת. שימו לב, גם פה כרגע אתן יושבות ומשקיעות בעצמכם דקות לא מבוטלות. זה מאוד מאוד חשוב בתקופות כאלה. אז שימו לב איך ממש תוך כדי הציור פשוט נהיה יפה יותר. פשוט, לא יודעת, הוא מתייפה. אתם רואות את זה? לראות את ההבדל הזה, הבדל ששימו לב גם, זה גם טיפ כזה, כשאתם מעגלות פינה, תעשו את זה בנוכחות, אל תעגלו פינה שלא רואים את העיגול עצמו, שלא רואים את עיגול הפינה, כאילו לא לעשות את זה ברמה של, הנה, ככה נגיד, ואז עשיתי כזה דבר, צריך לעבור על הקווים שנית כדי שזה יהיה אותו, טוב, אוקיי, לא רואים פה עיגול פינה, תעשו את זה ככה בנוכחות, ממש, תהיו שם, ואז העין תראה בעצם את העיגולים האלה. למה העין רואה פה עיגולים? העין יודעת להשלים. אם אני מציירת לכם את זה, מה ציירתי לכם? תכתבו לי, אני לכם עכשיו מיקרופון. מה ציירתי לכם? אל תתחכמו גם. יש כאלה שמכירות, אז אני... מה ציירתי פה עם הנקודות? מה זה? תכתבו לי. מה ציירתי? טוב, אתן ממש עסוקות בציור. אני מקווה. טוב, יש לי פה עבודה ככה לעוד איזה שעה. אז בציור עם העיגולים אין שום בעיה לעזוב את העבודה גם בלי שהגלתי את כל הפינות. בציור של ההתפרצות מומלץ לעגל פינות ורק אז לעזוב את העבודה. אבל כמו שאמרתי, יהיו מקרים שבהם תספיק לכם ההתפרצות. ברגע שהרגש השתנה ואתם מרגישות שזהו, אתם לא צריכות מעבר לזה, כבר מרגישות טוב יותר, אין כבר את הפחד, לחץ, חרדה, כעס, לא יודעת מה, עוינות, כל רגע שהרגשנו, שבגללו ציירנו את זה. מכירות את זה שמחכים לאוטובוס מלא זמן ומתעצבנים, או שיושבים בבנק, לא קורה הרבה לאחרונה שיושבים בבנק, אבל פעם, לא משנה, יושבים איפשהו, מחכים לאיזו פגישה ומתייבשים, זה מעצבן, נורא מעצבן. זה מאוד עוזר. כי זה השליטה שיש לנו. אין לנו שליטה על מה שיעשו שם פקידים, אין לנו שליטה גם על מה שיעשו כרגע אנשי צבא והממשלה שלנו. יש לנו שליטה רק על מה שאנחנו מרגישים ואיך אנחנו עוברים את זה.
זהו, אני חושבת שהרעיון ברור לכם, אני לא אוסיף אתכם עכשיו עוד חצי שעה לקו עד שאני אסיים את הציור הזה. נעבור חזרה אליכם למצלמה, אנחנו נסכם טיפה, ואני אשלח אתכם להמשיך את הציור שלכם. עזרתי אליכם. איזה יופי חני, נכון? איזה יפה זה. מדהים. אין על עיגולים. עיגולים זה החיים, השמש, השדיים, הבטן, הדברים כאילו הכי הכי טובים, כל הסמלים הטובים, האין ויאן, והסמלים הכי טובים הם עיגולים. המנדלות, אין סוף, נכון. הנקודות ריבוע, נכון מאוד, הנקודות זה ריבוע, נכון, קובייה אינסה התכוונת ריבוע, לגמרי. אפשר לשחרר מיקרופונים, סליחה, תודה, כל הכבוד, מי שכתבה את זה, רגע, לאט לאט. כן, אתן יכולות לפתוח מיקרופונים, סליחה. מאוד התחברתי לעיגולים, כי זה נתן כאילו גם תחושה של זרימה כזה, ולא וואו, זה... לפחד, להתחיל כאילו לחפש את ה... כאילו בעיגולים זה ממש כאילו בולט ההצטלבות של הקווים העגולים, ואז כאילו זה הרבה יותר קל לעגל את הפינות. ככה אני הרגשתי בציור. עכשיו זה שרה בי אפילו הרבה יותר רוגע, הרבה יותר כיף. כן, כן, בדיוק, זאת הייתה המטרה שלי גם, קודם לתת לכם את האפשרות להתפרץ, ואז להביא אתכם קצת לרוגע. שביט זה זה השם, שם פרטי, שם משפחה, כן, מאוד מאוד יפה. תודה. היי. קודם כל אני ממליצה לך, מאוד יפה, אני כן ממליצה לעבור שנית על כל הקווים, כי תראי מה שקורה לך עכשיו, אגב כדי לראות את הציור אני ממליצה לצלם אותו ואז להסתכל בתמונה, ואז אתם תראו אותו אחרת. דרך המצלמה רואים ממש שלמשל ההצטלבויות, כמו שהראיתי לכם, הן יותר עבות כאלה ויותר נוכחות, וכאילו הקווים לא נעלמו אבל הם יותר דקים כזה, אז לתת נוכחות גם לקווים. ויש לך שם עיגולים כאלה לא קשורים, נכון? יש לך עיגולים שלא נוגעים בשום דבר, אז הייתי קושרת אותם גם לכל הסיפור הזה, שלא יהיו לך איזה שהם אלמנטים לא קשורים לכלום, כי בחיים הכל אצלנו קשור. הם קושרים או מעבירים קו נוירוגרפי או פשוט, כן, הכי טוב זה להעביר קו כמו שלימדתי אתכם קודם, לאחד העיגולים או לכמה עיגולים. אינסה יפה מאוד, וואי איזה צבע. רוצה להתייחס, שביט? לא, אני מאוד נהניתי, האמת, באמת זה מאוד משחרר ונותן תחושה מאוד נעימה ומרגיעה. בכל תחושה שהייתי בה, זה פשוט הרגשתי שבאמת זה חולף, שאני כל כולי בתוך הדבר הזה. כן. וואו, תודה. לגמרי. תודה לך. תקשיבו, יש מלא כללים בלנוגרפיקה, אבל שוב, כאילו, אני ממש הייתה לי מטרה לתת לכם את המינימום של דברים שקצת להוציא, כי אנחנו כל הזמן בזה, כל הזמן בקושי. כל הזמן נושמים את זה כרגע במיוחד, אנחנו נושמות את זה המון, נושמות את הקושי. יש לי שאלה. כן, בעיגולים אנחנו גם עושים את 8 שלבים? כן, ברגע זאת אומרת, לא. כן ולא. השאלה מה המטרה. אם התרגיל עיגולים הוא ללא 8 שלבים, אבל תמיד אפשר לעשות את כל השלבים, הכוונה היא להגיע גם לקווי שדה, סליחה למי שלא מכיר, אבל יש עוד דברים, גם קווי שדה וגם יחיד תאים, הכל, זאת אומרת אפשר לעשות הכל. כמובן, אם אני ארצה לצבוע את הציור הזה, זה לא שאני אעשה פה השלבים שלה. רגע, יש לנו את הבעיה שלנו, שהיה לאינסה. טוב, הבנתי. כן. כן, עוד שיתופים, שאלות? ניתן לזה עוד 4 דקות ונסיים. רגע, מחר גם יש זום?
למי שנמצא בתוך שבוע ניקוי, כן, מי שהגיע לפה דרך הבית ספר של נורוגרפיקה או פרסום של נורוגרפיקה, אז אם תרצו את הזום של מחר, אני יכולה לפרסם את זה גם. ב... כן, אפשר, אני יכולה לפרסם גם את הזום של מחר, בטח. כלומר, מלמדים משהו אחר. את רוצה לספר, חניץ', כמה את עושה מחר? זה כאילו, בתכלס אני מאפרת, אבל מה שאני הולכת להעביר מחר זה יותר כאילו, אני לאחרונה, גם בעקבות המצב וגם כי אני בעצמי גם חוויתי ביומיים הראשונים של הלחימה הזאת, מעין חרדה בעצמי, אז נחשפתי להרבה סרטונים ביוטיוב של מאפרות כאילו מחול, שפשוט שמות כאילו ברקע כזה מוזיקה של מדיטציה, והם ספציפיות ממש התחילו לאפר את האנשים, וכאילו בקטע שזה מרגיע, וזה נותן איזושהי מדיטציה כאילו לנפש, אבל מה שאני הולכת כאילו לעשות מחר, כי לא לכולם מתחשק באותו רגע לשבת וממש כאילו לאפר, אלא ממש כאילו לקחת את המברשות, כמו מברשת נגיד של צללית או מברשת נגיד של מייקאפ או זה, וממש כאילו לעשות, כאילו אתם עושות לעצמכם מסאז' בפנים, כאילו בסגנון של איפור. כמובן אני אראה כאילו בנקודות מקצועיות, כמו שמאפרת כאילו מאפרת, אבל אני ספציפית המטרה שלי לקחת את זה לנקודה של מדיטציה, של רוגע, שאם נגיד אנחנו נקלעות למצב של כמו חרדה או סיטואציות לא נעימות, פשוט לקחת, להתנתק ולעשות דברים שעושים לנו טוב, אז לשם אני לוקחת את זה. מעולה. אני מתנצלת, עוד פעם הייתה לי פה נפילה. חני, שומעת? כן, בטח. בת לינק רונה ולא מקושרת לשום קבוצה. אני אשלח לך, רינת, את יכולה לשלוח רגע לרונה או בכלל לכולם פה קישור קצת נורוגרפיקה שלנו? כן, אבל אני לא רגע, לא, בנורוגרפיקה אני לא אפרסם את הזום של מחר, כי הוא לא קשור, אבל בקבוצת הוואטסאפ, כן, רגע, רונה, תרשמי לי טלפון, ואני אדאג שתקבלי אם תרצי. את רוצה לקבל את זה? את רוצה לקבל את הקישור? תרשמי את הטלפון, אני ארשום לי. הקבוצה הרשמית של נורוגרפיקה אולי כדי שיהיה לכולם, מי שתרצה להמשיך לעקוב. כן, זה לא קשור, אבל הזום של מחר... כן, זום של מחר זה עלייך, אבל זה הקישור לקבוצה. אני רוצה לענות לנורית ששואלת למה אי אפשר היה לצייר עיגולים על ציור ראשון. אז קודם כל חשוב לי לציין, אין בנורוגרפיקה דבר כזה אי אפשר, חוץ מ4 כללים, ששוב אני לא הולכת לספר אותם, אבל לדבר עליהם, אבל אפשר לצייר גם על הציור הראשון. זה יוצר בעצם שכבות, אז יש לנו סתם דוגמה, אני אתן דוגמה, נגיד יש לי איזשהו קושי מול שני הילדים שהם רבו ואני הרגשתי כעס, וציירתי את ההתפרצות ועשיתי לה עיגול פינות, עכשיו אני רוצה לצייר את העיגולים כדי להירגע עוד יותר, אני יכולה לצייר את העיגולים על אותו ציור, ואז אני בעצם עושה עוד פעם עיגול פינות בין העיגולים עצמם לבין העיגולים וההתפרצות שהייתה קודם. תנסי, יכול להיות שיצא יפה, יכול להיות שיצא עמוס, רגע, יש לי פה איזה... סליחה, ואפשרי, לא אמרתי שאי אפשר, אמרתי שכן אפשר, אני העדפתי בתור אנשים שאולי פעם ראשונה הגיעו לכאן, כן העדפתי להפריד בין הציורים.
בגדול הרבה דברים זה ניסוי וטעייה. רונה, אני רושמת אותך, אני אשלח לך קישור לקבוצה בוואטסאפ, שהיא קבוצת שקטה, שבה אני אפרסם את הלינק של מחר, בסדר? זהו, יש פה עוד שאלות, תודה אולגה, תודה רבה. יש לי שאלה. כן. אני למדתי את השלב הראשון של עם שפיר, עם מירי שפיר. מירי, כן. מירי שפיר. משתמש. כן. יש איזושהי קבוצת וואטסאפ שאני יכולה להצטרף אליה, ששם אני יכולה לקבל את כל העדכונים. כן, יש קבוצת פייסבוק, רינת שלחה פה תסתכלי רגע. פייסבוק כן, אני בפייסבוק כן, אבל לא וואטסאפ. לא, בוואטסאפ יש רק קבוצות של כל פעם אירוע שאנחנו מקיימים, שאנחנו שולחים את הקישור, על כל אירוע יש קבוצה בעצם, ואחר כך זה הופך להיות לקבוצה שבה רק אנחנו שוב שולחות שיהיה עוד אירוע, זה כזה. אז זאת אומרת שבפייסבוק אני רואה את כל העדכונים. אותו דבר, כן, כן, אותו דבר. בסדר. את רואה. זהו, קודם כל אני אפסיק הקלטה, אני אגיד לכולם ערב טוב, אפשר כמובן להמשיך לקשקש, אגב אני טעיתי, אצלנו זה לא 10:15, אצלי זה כבר 11:15, המחשב שלי לא מסודר, רגע, שנייה, איך אני סטופ ריקורדינג,